בתחילת טענו הפרשנים שביטול עילת הסבירות נועדה להחזיר את אריה דרעי לשולחן הממשלה. ראשית, האם תשתמש בביטול עילת הסבירות כדי לחזור לשולחן הממשלה? לא. אני יכול להשתמש, הרי כבר ביטלנו את עילת הסבירות. אני לא, בפירוש לא. אני יכול להגיד לך שהיו כמה שלבים של נוסחאות של ביטול עילת הסבירות, שהנשיא הציע על דעת האופוזיציה והמחנה המשותף לכל הנוסחאות הללו שלא תהיה עילת הסבירות על מינוי שרים. זה היה המינימום שכולם מסכימים לו. ואני לא, אני חשבתי שצריך לעשות זה יותר רחב, ולכן חוקקנו מה שחוקקנו. אני, לא שאני חלילה וחס מזלזל בממשלה, יש לנו שם שרים, יש לשעה שרים מוכשרים. רגע, זה אומר שגם את חוק דרי 2, מה שמכונה חוק דרי 2, לא תעבירו? לא, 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 אני לא. אז הרי דרי לא חוזר לשולחן הממשלה. לפחות לא בעתיד הנראה לעין, לפי מה שאני שומע. זה לא הנושא. אני, כן, יש לנו 15 מוכשרים מאוד, שעושים עבודת קודש, מתייעצים מתי שצריך להתייעץ. אני עכשיו, הזמן שלי, שהתפנה מעבודת הממשלה, אני מנצל אותו לחיזוק התנועה, לבחירות המוניציפליות ולעוד דברים אחרים, שזה חשוב מאוד, ולכן לי אישית היום אין שום עניין לחזור בחזרה לממשלה או לקבינט, לא שאני מזלזל בזה. יש אחרים שעושים את זה טוב, ברוך השם, הם לומדים יום יום מהניסיון, לי אין עניין. אז אתה אומר, לא משתמש בחוק הסבירות, בביטול עילת הסבירות, ולא מעביר את חוק דרעי 2. לא, ברור שהמחאה, כן, עצרה את את הקצב של החקיקה שהיה אמור להיות, וברור שהמחאה גם נתנה לנו, אנחנו, תמונת מבט אחרת. תראה, הכי קל זה להגיד יש לי רוב, ואני מצביע. אבל אתה חייב, כמנהיג, מי שיש לו אחריות, חייב להסתכל על כל התמונה. מה שקורה כאן, מה שקורה בעולם, מה שקורה בצבא, מה שקורה עם האויבים שלנו. מדינת ישראל במצב עכשיו, להיום ערב ראש השנה, מה אנחנו צריכים לעשות? האם לנצל את הרוב של ה-64 שלנו ולהתקדם ברפורמה ולהגיד אנחנו נבחרנו על ידי ציבור ולא צריך להתייחס למיעוט? אני חושב שלא. אמרתי לך, יש עכשיו מסע ומתן להגיע לאופוזיציה, להגיע לאיזושהי הבנה של תקופה של הקפאה עם תיקונים כאלה ואחרים. אם לא נגיע להסכמה עם האופוזיציה, נצטרך לעשות, אנחנו לבד הקואליציה, ראש הממשלה יצטרך להביא לראשי המפלגות איזושהי הצעה מעין מה שהיינו מציעים. שכוללת הקפאה. שכוללת הקפאה. גם למפלגות החרדיות, אני רוצה להפתיע אותך, יש אינטרס גדול כחלק מעם ישראל, שלא יהיה פה מחלוקת ושלא תהיה סכנה ביטחונית לעם ישראל. אז לכן גם אנחנו יש לנו אחריות לדאוג לרגיעת הרוח.